לגדוע את כל העצים שהיו בבית הקברות כדי... מה? שיתנו לרדת, שיעזור לו לחנות לו ו... יעל, יעל, שטר. חברים, אנחנו עוד שתי דקות יורדים להתארגן לירידה זריזה. אמרנו מצלמות, כן, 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 זה הסבא, הסבא כבר פה. מצלמות, לא צריך לבוש חם, לא חולצות משלחת וגם לא אוכל, רק דברים קלים שאתם רוצים איתכם בסיור בבית הקברות. כהנים יורדים להדריך אתכם למטה. מים. מים לקחת בקבוק.